אנחנו מתחילים, בין היתר, נהיה עם הסיפורים האלה. ראש הממשלה ושר האוצר מכנסים הערב מסיבת עיתונאים במטרה להרגיע את החששות מהורדת דירוג האשראי של ישראל בשל הרפורמה המשפטית. אנחנו ננסה להבין עד כמה משמעותי הסיכון הזה לפגיעה בכלכלה הישראלית מצד הקהילה הבינלאומית. נפל הפור. הנה ג'ו ביידן לפני ממש דקות ספורות מתייצב ומודיע, ארצות הברית תשלח טנקים אמריקנים לאוקראינה. מוקדם יותר היום גם קנצלר גרמניה אולף שולץ אמר דברים דומים בבונדסטאג בברלין. הנה הוא, ברייכסטאג כמובן. וגרמניה החליטה בסופו של דבר לשלוח את הטנקים לאחר סירוב ארוך ומתמשך. האם ההחלטה הזאת של ארצות הברית והגרמנים תביא למפנה במלחמה נגד רוסיה? אם אתם רואים את הסרטון הזה, זה אומר שנלקחתי על ידי המשטרה. לקחתי עדה את עצמה, אומרת הצעירה הסינית הזו, רגע אחרי שהשתתפה בהפגנת מחאה בבייג'ינג נגד הגבלות הקורונה החריפות. הנבואה הגשימה את עצמה, היא אכן נעצרה ומאז נעלמה מעל פני האדמה. תראו את התמונות הללו. האם הנמלים, עם חוש הריח שלהם, הם המזור שלנו שיביא את הפתרון לגילוי מוקדם של סרטן? חוקרים בניסוי מדעי בצרפת הצליחו לגרום לנמלים הללו, בעזרת חוש הריח, לאתר מחלת סרטן בעכברים. ננסה להבין עד כמה מהר ניתן יהיה להשתמש בזה בבני אדם. ערב טוב לכם, פותחים עם מסיבת העיתונאים של נתניהו, ראש הממשלה, שר האוצר סמוטריץ', שר החוץ אלי כהן, בעקבות החשש מפגיעה בדירוג האשראי של ישראל בעקבות המהפכה המשפטית או הרפורמה במערכת המשפט. ליאל קייזר, שלום. שלום אהב. אנחנו גם יכולים לשמוע את נתניהו, נצטרף אולי אליו לדקה. בכל מקרה, ליאל, נתניהו, ראינו, גם סמוטריץ' וגם נתניהו אומרים בעצם, אין ממה לחשוש, הרפורמה רק תחזק את מעמדה הכלכלי של ישראל. אני רוצה לשאול אותך עד כמה באמת רציני החשש הזה כפי שהוא משתקף עם מה שאנחנו שומעים מהעולם. מאומה, לא מאומה, זה הפוך לגמרי. אלה הדברים שאנחנו שומעים מראש הממשלה ומשר האוצר. לא רק שזה לא יחרב את הכלכלה הישראלית, זה בכלל ישפר אותה ויהפוך אותה אפילו לטובה יותר. והשאלה המרכזית, אני חושבת שצריך לשאול מואב, היא בכלל מי קהל היעד של מסיבת העיתונאים הזאת. כי למיטב הבנתי, אם החשש מהורדת דירוג האשראי של ישראל הוא כל כך משמעותי, ובעיניי הוא חשש משמעותי, הרי שהדברים שנאמרו הם לא בשפה של מי שבשבילו הם צריכים להיאמר. אנחנו רואים מהומה גדולה מסביבנו, הפגנות ומכתבים וכן הלאה, משלל גורמים, בין אם אלה כלכלנים ומשפטנים והייטקיסטים וכן הלאה. בסוף, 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 בהיבט של דירוג האשראי של מדינת ישראל, בהיבט של החשש מפגיעה בכלכלה שלנו, האירוע מתרחש בכלל מעבר לים, וזה מה שהופך אותו למשמעותי. מה שהפך את הסיפור הזה למשמעותי, אלה הדברים של האנליסט הראשי של חברת דירוג האשראי S&P שהתבטא בפרסיה. אלה סימני השאלה שבחירי הכלכלנים בעולם הציגו לנגיד בנק ישראל, הפרופסור אמיר ירון, כשהוא היה בפורום הכלכלי העולמי בדבוס. זה לא שהנגיד נקט איזושהי עמדה פוליטית כשהוא בא ואמר את הדברים האלה לראש הממשלה, הוא בסך הכל הציף לו קולות שנשמעים בעולם. זה מה שאמור להטריד אותנו, בטח כשראינו את קרן העושר הנורווגית עוזבת את מדינת ישראל, ואנחנו יודעים שיש עוד גופים כאלה שמתנדנדים על הגדר. ובמובן הזה הדברים של נתניהו, אלא אם היה בא ואומר, אני מבטל את הרפורמה, אני משנה, אני מרכך, כוחה של מערכת המשפט הישראלית לא ייפגע, תהיה עדיין בישראל הפרדת רשויות, אז כל עוד הדברים האלה לא נאמרו, אני לא חושבת שבעולם יתרגשו ממסיבת העיתונאים הזאת. זאת אומרת, אין אפקט או משמעות או כוח למסיבת עיתונאים כזאת, עם שר האוצר, שר החוץ, ראש הממשלה של מדינת ישראל, להרגיע לא את השווקים רק, אבל את חברות דירוג האשראי ואת הצמרת הכלכלית בעולם? תראה, קטונתי מלנבא אם מישהו במקרה יושב, מה זה במקרה? בחברות דירוג האשראי יושבים, נכון, ומסתכלים, כן. ובוחנים כל מילה שנאמרה. יכול להיות שמישהו שם מתרגש, אבל בסוף החשש שהם הביעו לא היה
חשש פנים פוליטי ישראלי. הם חששו ממדינה שמאבדת איזונים ובלמים, ממדינה שהפרדת הרשויות בה מתשתשת, ממדינה של הרשות המבצעת יש בה יותר מדי כוח, באופן שעלול לפגוע במי שמעוניין לעשות עסקים, במי שרוצה להשקיע, במי שחושב להגיע לכאן. אני לא חושבת שהחששות האלה קיבלו מענה בדברים של נתניהו. ליאל קייזר, בעקבות מסיבת העיתונאים הזאת, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו למה שקורה באוקראינה, נקודת מפנה, אולי נקודת מפנה בכל הקשור לסיוע שמעניקות מדינות המערב לאוקראינה במלחמה מול רוסיה. אנחנו בעניין הזה רוצים להצטרף אליך, דוב גילהר בברלין. ממש לפני דקות אחדות הנשיא ביידן נושא דברים, הוא בעצם מצהיר רשמית על העניין הזה. אנחנו יכולים לראות את ביידן? יש לנו? הנה הנשיא ביידן לפני דקות אחדות מודיע על שליחת טנקים לאוקראינה. יש לנו? נוכל לראות? דובי, אנחנו תכף נראה את ביידן. בואו נראה בינתיים את מי שנמצא במקום שבו אתה נמצא, קנצלר גרמניה אולף שולץ, גם הוא מוקדם יותר, מדבר על הכוונה של גרמניה באופן רשמי לשלוח טנקים לאוקראינה. Deutschland wird, wie gesagt, Leopard 2A6 Panzer zur Verfügung stellen, wird Leopard 2A6 Panzer zur Verfügung stellen, die aus den Beständen der Bundeswehr stammen. Und wenn die weiterhin das machen, werden wir die ukrainischen Besatzungen hier in Deutschland ausbilden. Wir werden Ausbildung gewährleisten, Logistik, Munition und Wartung der Systeme. Und wie gesagt, den Partnerländern ermöglichen, dass sie liefern können. Meine Damen und Herren, das ist das richtige Prinzip. כן, דובי, תחזיק שנייה אחת, כי יש לנו את ביידן, ובכל זאת זה חדשות ממש מלפני 20 דקות. הנה נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן בבית הלבן. And today I'm announcing that the United States will be sending 31 Abram tanks to Ukraine, the equivalent of one Ukrainian battalion. כן, כך ביידן. דובי, מה הביא למפנה? תשמע, יש אדם אחד שחוגג היום, קוראים לו ולודימיר זלנסקי, יש לו יום הולדת 45, ממש היום, ומה הוא ביקש מתנה ליום הולדת? טנקים, הרבה מאוד טנקים, והוא קיבל אותם. הוא קיבל אותם כאן מאחוריי בבונדסטאג, בבניין הרייכסטאג, כאשר אולף שולץ, כפי שהראית, הכריז סוף סוף אחרי הרבה מאוד התפתלויות והתחבטויות על מענק הטנקים. בהתחלה 14 טנקים, פלוגת טנקים, אחר כך משהו שיגדל לשני גדודים, שזה משהו כמו 80-90 טנקים במרוצת הזמן. וביידן נותן לו 30 טנקי אברמס, והפולנים נותנים עוד 14 טנקי לאופרד, וגם הפינים והספרדים והפורטוגלים, והאיש הזה קיבל הרבה מאוד טנקים ליום הולדת. וזה מאוד מאוד קריטי, מכיוון שהרוסים את תכננים, כמו שאנחנו אומרים בימים האחרונים, את מתקפת סוף החורף, אולי תחילת האביב. יש להם הישגים על הקרקע, סולדר נכבשה על ידי הרוסים, האוקראינים נסוגו, וזלנסקי זקוק לטנקים האלה כדי אולי לנסות לשנות את מהלך המלחמה מואב. מה התגובה בצד השני ברוסיה? תשמע, זה נע בין משהו מזלזל נוסח דובר הקרמלין פסקוב, שאומר הם יברו, הטנקים האלה יעלו באש כמו כל הכלים האוקראינים האחרים, לבין איומי השופרות של פוטין בכך שהמלחמה הזאת ילך למחוזות שלא נראו כמותם. ופוטין מנסה לעשות איזה ספין כזה שאומר, תכלס, אמריקה מעולם לא עזבה את גרמניה, היא בעצם שולטת במדינה הזאת כפי ששלטה ב-1945 בזמן הניצחון של בעלות הברית. הנה נשמע אותו. פעמים פרה פסלת שוטקי ראשית נאי סיגנל, שמי שתאם גרמניה הוא סטרנוי קונפליקט, יהיה פעילי נמסקיך טנקף, עד נזנצ'ן פרידות כתמו שאתם יודעים שיטת טריטוריו גרמניה, ויינאי בזה ופרוצ'י אבייקטה, זקונמי צלמי. נאטו חוצ'ת פווייבת תק חיטרום אוברסם דיאל ויצו נבאיות, נדשדויץ. זה עוד לא פוטין, זה אחד השופרות שלו. דובי, מדובר בסופו של דבר על מספר זעום של עשרות טנקים. האמריקנים נותנים 31 טנקים, הגרמנים קצת יותר. זה משהו שיכול להביא ליכולת עמידה של האוקראינים מול התקפה רוסית גדולה בסוף החורף או באביב?
קטונתי מלומר לך כמה בני אדם וכמה טנקים ילסחו בסופו של דבר, לא השתתפתי בקרבות הגולן, אבל זו תחילת הדרך. קודם כל, לא היה לאוקראינים עד עכשיו טנקים, הם רצו טנקים, הם רצו סוללות להגנה אווירית, קיבלו סוללות להגנה אווירית, מקבלים טנקים, הם רצו מטוסים, מתחילים לשמוע על מטוסים, על מטוסי F-16 במשומשים שימסרו להם, ואולי יותר מאוחר מטוסים חדשים. הפחד של המערב מכך שפוטין ירחיב את המלחמה הזאת מגבולות אוקראינה אל מדינות נאטו, אל מדינות אירופה, כנראה שאירופה עשתה צעד אחד קדימה, כבר לא מפחדת כפי שעשתה בעבר. מה תהיה התגובה הרוסית? האם איזה יד תישלח לאיזה פצצה מלוכלכת? אני לא יודע לומר לך, אבל עברו את הרוביקון. יהיו טנקים מתקדמים בידי האוקראינים, מוקדם מאוחר, חודש, חודשיים, שלושה, זה יגיע בסופו של דבר לאוקראינה. זה המצב שם, ובכל זאת, כמו שאמרנו, איזושהי תפנית לפחות במובן הסיוע המערבי. דובי גילר, ברלין, תודה רבה. בשמחה. נעשה עכשיו להפסקה אחת, קצרצרה, אחריה, בין היתר נהיה עם סיפורה של האישה הזאת, צעירה סינית שיצאה להפגין, תיעדה את עצמה אומרת, אם תראו את הסרטון הזה, סימן שנעלמתי, הנבואה התגשמה, מאז היא הועלמה מעל פני האדמה, איך השלטון הסיני מרסק את ניצני המחאה, וגם נספר על מחקר באמת פורץ דרך, חוקרים בצרפת, אילפו נמלים בעזרת חוש הריח שלהם לזהות מחלת סרטן בקרב יונקים. האם זאת הבשורה האופטימית לגילוי מוקדם של סרטן? כבר חוזרים. התחזית בחסות. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים, פירות אביב. חרומגן מציגה, מגוון פתרונות חכמים למים חמים. חרומגן. חזית בחסות. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים, פירות אביב. חרומגן מציגה, מגוון פתרונות חכמים למים חמים. חרומגן. מותר לבכות, זה בסדר, זה לא משהו קל לעבור. גם איזושהי ילד יושב על מיטה ובוכה, אימא, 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 ואת מקבלת מכות כי אסור לגעת בו. תגידי, כל מי שמגיע לכאן היא בסכנת חיים מיידית. המסוכנות של כולם היא מסוכנות גבוהה. בעצם זה שהן דורכות פה, נפתחה פה דלת טיפולית שיש לה פוטנציאל מאוד גדול. אני בתור ילדה קטנה הייתי במקלט לנשים מוכות. לא נכון. עם אמא שלי בירושלים, כן? וואו. כן, והיום אני בעצמי במקלט. יוצאים מהכלל, נשים תחת אלימות. מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. התוכנית בחסות. צ'זה, קוצ'יני איטליאני. גם כאן בישראל. סובלי מיובש. יולקטין של דוקטור פישר. לאור הכי יבש שיש. זה בדוק. פילדלפיה, הקרם של גבינת השמנת. אני אגיד לכם יותר מזה, לא משנה מה מחכה לי בחוץ, טורנדו לוקח. בבית נפגשנו עם חברים, אבל רצינו יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. היי, אימוש ואבוש, זה אני, יומי של אלטמן, הדובי שעוזר להגן על הילדים מבפנים. חזרנו ואנחנו לסין, שם לפני מספר שבועות. השלטון בבייג'ינג הסיר את הגבלות הקורונה החמורות שהתאימו למדיניות אפס ההדבקה. לא עוד. עכשיו צצים סיפורים גם על מצב העובדים שם, ובעיקר על מפגינים שנעצרו בזמן ההפגנות שהובילו לשינוי המדיניות. שלום מיכל רשף. בזמן פחות או יותר סוף נובמבר, לפני חודשיים, הסינים נמאס להם, יוצאים ומפגינים כדי להביא לשינוי המדיניות הזה. ואנחנו נחשפים היום לסיפור קשה מאוד של אחת המפגינות הללו, שכמעט מנבט את היעלמותה.
כן, זה סיפור שחושפת רשת CNN, אישה בשם קאו ז'ישין, עורכת בחברת הוצאה לאור, בת 26, מגיעה לאותן הפגנות, מגיעה להפגנה בבייג'ין בסוף נובמבר, 27 בנובמבר. הפגנה שקטה, לא היו שם אימותים עם השוטרים, לא היה שם יותר מדי בלגן, בסופו של דבר היא התפזרה. היא מגיעה להפגנה הזאת עם עוד כמה חברות, ובשבועות שלאחר ההפגנה הזאת, היא רואה שמתחילים ככה לחתר אותה המשטרה, מה זאת אומרת? מתחילים לעצר חברים שהיו איתה בהפגנה, מתחילים, חברים שלה מתחילים להיות מתושלים על ידי המשטרה, כלומר, שוטרים מגיעים אליהם ומתחילים לתשאל אותם, והיא מקליטה סרטון שממש מנבא את מה שיקרה מיד לאחר שהיא תפרסם אותו, מיד לאחר שהיא תשלח אותו לחבריה. בוא תראה את הסרטון. 现在我委托我的一些朋友在我被失踪后把这一段视频公之于众如今我们的母亲不得不在一片混乱的疫情当中为我们奔波他们想知道我们为什么被带走以及关押在什么地方 ואכן כך קורה. ואכן כך קורה. רגע לאחר שהסרטון הזה נשלח בסוף דצמבר, היא באמת נעלמת. החברים שלה מתחילים לחפש אותה, הם בעצמם שוב פעם שוטרים מגיעים אליהם ומתחילים לתחקר אותם עוד פעם בניסיון להפחיד אותם, אבל היא ככל הנראה נעצרת יחד עם עוד 8 חברות, פחות או יותר בנות אותו גיל, באותו מעגל חברתי, אותו עיסוק פחות או יותר, והיא נעצרת ככל הנראה בגלל ההפגנה הזאת. בוא תראה דברים שאמרה חברה שלה לרשת CNN על המעצרים האלה שנועדו להשתיק, נועדו להפחיד בדיוק את המפגינים האלה מבכלל לפצות פה נגד המשטר. הנה. כן, ככה היא אומרת, והיא אומרת, בעצם אנחנו יצאנו להפגין, כי בעצם 10 מיליון איש מתו בגלל הסגרים וכן הלאה. כן, וספציפית ההפגנה הזאת גם הייתה סוג של הפגנת אבל, על שריפה שהייתה כמה שבועות לפני כן, שהרגו ב10 אנשים בבניין שהיה מסוגר בסגרים של הקורונה. כלומר, הם אומרים, לא נותנים לנו לעשות כלום, לא נותנים לנו אפילו לזוז. נאמר שמדיווחים עולה ש2 מהחברות שוחררו, היא עדיין לא שוחררה, קאו ז'ישין עדיין לא שוחררה, אבל ככל הנראה כבר הוא אשמה בגרימת פרובוקציה. נכון, וכמו שאומרת הכותרת שלנו על המסך, אין גישה אליה, היא לא אומרת איפה היא, אין יכולת לתקשר איתה, פשוט מעלימים את המפגינים. לא, וגם בבייג'ינג לא מפרסמים שום מספרי עצורים, או איזשהו מידע על אנשים שנעצרו, אבל לפי הדיווחים של ארגוני זכויות אדם, הם נעצרים, ואנחנו לא מדברים, אתה יודע, רגע אחרי ההפגנה. אנחנו מדברים כבר כמה שבועות אחרי, כלומר, הם ממשיכים לעצור, ממשיכים. כדי לייצר אפקט מרתיע, גם עבור הלאה לעתיד, עבור מי שחושב להרים את הראש. ומה שקורה בעצם בסין זה, מאחר וההגבלות הוסרו, יש הצף של מחלה, הצף של נגיף שנדבקים בו הרבה מאוד אנשים, ועכשיו הדאגה של השלטון היא עובדי הצוותים הרפואיים ועובדי בדיקות שהיו מועסקים בקורונה. כן, בוא נאמר רגע באמת מילה על מה שקרה שם מאז שהוסרו ההגבלות. הייתה נסיקה מאוד מאוד חדה של מספר החולים ומספר החולים ומספר המתים. מספר המתים, שוב, זה לפי הערכות, כי הסינים לא ממש פרסמו מספרים עד השבוע. רק השבוע פרסמו, המספר הזה קפץ מ-37 מתים ל-60,000. בעולם מעריכים שמדובר יותר בסביבות ה-600,000, כלומר מספרים מאוד מאוד גדולים. מומחים בתוך סין מעריכים ש-80% מהאוכלוסייה שם כבר נדבקה. זה יותר ממיליארד בני אדם בסך הכל, כלומר ההיקפים הם באמת באמת עצומים. וראינו את ההפגנות אז בסוף נובמבר, ובשבועות האחרונים אנחנו רואים באמת הפגנות של עובדים בתעשיית הקורונה, עובדים בכל מיני מפעלים שמייצרים בדיקות אנטיגן, שיוצאים להפגין על השכר הנמוך שהם מקבלים, על העבודה הכל כך קשה בשלוש השנים האחרונות. בוא נראה. איך זה נראה, כן? חלק! מה שם את זה? כן, אנחנו רואים, אפשר להמשיך לראות את זה. כן, שם זה... כן, אנחנו רואים באמת על הפגנות ממש אלימות שמהוות, אם אפשר גם לשמוע, שממש מהוות כרגע איזשהו סוג של דאגה גדולה מבחינת המשטר. כן, נאמר שזה עובדי הקורונה האלה מצטרפים לעובדי בתי החולים שנמצאים כבר על סף קריסה. ראינו גם תמונות שמגיעות ברשתות החברתיות של אנשים שעומדים בתור כדי לקבור את המתים שלהם. כלומר, ממש עומדים בתורים ארוכים מאוד כדי לקבור את המתים שלהם. אולי נוכל לראות את זה עוד רגע. כלומר, המצב בסין הפך באמת
כמעט בין לילה ממדיניות של אפס הדבקה למדיניות מאוד מאוד, הנה האנשים שעומדים בתור, למדיניות מאוד מאוד... עומדים בתור ל... לקבור את המתים. לקבור את המתים. לקבור את המתים, למדיניות מאוד מתירנית, מאוד פתוחה, הם כנראה לא היו ערוכים לזה מספיק טוב, שיעור ההתחסנות שם לא היה מספיק גבוה, גם החיסון הסיני לא מספיק מותאם לכל הווריאנטים החדשים שכבר צצו מאז, בתי החולים אין בהם מספיק מיטות, בטח לעומת המערב, כך שהם הגיעו לאיזשהו סי מאוד גדול. עכשיו צריך לומר, בממשל הסיני אומרים היום שהסי כבר מאחוריהם, כלומר, הם מדווחים על ירידה של 70% במספר החולים, בירידה של כמעט 80% במספר המתים, כלומר, הם אומרים הסי מאחורינו, אבל זה לא אומר שהחשש, לפחות של המערב, לא הסתיים. החשש כרגע הוא מהתפרצות או ייצוא של ה... של הנגיף החוצה. יצוא של, לא רק של הנגיף, של הווריאנטים החדשים שהוא עלול לייצר ושסין אולי לא תספר עליהם. מה גם שבתחילת השבוע התחילו 40 ימי חגיגות השנה החדשה. יש 2 מיליארד סינים שעומדים לטייל בכל רחבי סינים, לא בכל רחבי העולם. מוקד מאוד מרכזי לדאגה כרגע, גם בסין, גם בעולם. הסירו את מגבלות הקורונה, אבל אתגרים קשים לא פחות ניצבים לפני השלטון שם. מיכל, תודה רבה. תודה מאוד. עכשיו אנחנו לסיירו ימי שלנו, מסביב לכל העולם כולו, רק ב-80 שניות, הנה. Llamo a mi querida patria a una tregua nacional para poder entablar las mesas de diálogo. I was dreaming because I never thought I'd find one that big. אם היינו שואלים אתכם, איפה נמצא העתיד שלנו כאנושות בכל הקשור לאפשרות לגילוי מוקדם של סרטן? יש להניח שהייתם חושבים על כל מיני רעיונות, לא על נמלים. ובכן, כך לפחות טוענים חוקרים בצרפת, חוש הריח של הנמלים יכול להיות הפתרון בדיוק לדבר על זה, ועל כך אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור אייל פריבמן, חוקר אבולוציה של חרקים חברתיים מאוניברסיטת חיפה, תודה שאתה איתנו. בבקשה, תודה לכם. יאללה, ספר, ספר מה זה הדבר הזה. כן, זה קטע באמת... מה עשו החוקרים? סיפור באמת מפתיע, די מלהיב. אנחנו רואים כאן רעיון שבעבר חשבו איך לפתח כל מיני אמצעים טכנולוגיים מתקדמים כדי לזהות סרטן. אנחנו משתמשים בכל מיני שיטות בדיקה, אבל כאן הרעיון הוא להשתמש בבעלי חיים. עשו את זה כבר בעבר עם, למשל עם כלבים. כלומר, לנסות לאלף כלבים כדי שיוכלו לזהות איזשהו ריח, ולפי זה אנחנו נדע לאנשים מסוימים, להבחין סרטן. אז מה עשו בניסוי הזה? אז בניסוי הזה עשו את זה בעזרת נמלים. בעצם מאלפים את הנמלים לזהות ריח שבעזרת זה אפשר להבחין סרטן. לא עשו את זה עדיין בבני אדם, עשו את זה בעכברים. וואי, איזו אקספוזיציה, דוקטור, מה הם עשו בניסוי? לקחו עכברים, עכברים כן. סרטן ועכברים בלי סרטן. עכברים שתאי סרטן, שהזריקו להם תאי סרטן. זה סרטן, זה בעצם גידול של סרטן אנושי, שמשתילים אותו בתוך עכברים, כן. סרטן השד. ואז יש לנו עכברים עם סרטן ועכברים בלי סרטן, נותנים הנמלים להריח את השתן של העכברים, ולפי השתן, לפי הריח של השתן, הם הצליחו להבחין בין עכברים שיש להם סרטן לעכברים שאין להם סרטן. Okay. אז בעצם הרעיון כאן זה שבשתן יש איזשהן ריחות, איזשהן מולקולות שחוש הריח המפותח שהנמלים יכול לזהות אותם, ויכולים ללמוד, כמובן שזה לא משהו שהם יודעות לעשות באופן טבעי, אלא הם צורך לטבע להריח סרטן. איך הלפו אותם, או איך הביאו אותם למצב שבו אני אדע
שהנמלה עכשיו הריחה סרטן ולא משהו אחר? איזה אינדיקציה לי ממנה? אתה מתחיל עם דוגמאות שאתה יודע שלעכבר הזה יש סרטן, כי אנחנו בעצם השתלנו כן, סרטן. כן, כן, ברור. ועכבר שאין לו סרטן. ואז נותנים את השתן הזה לנמלים להריח ולראות את ההבדלים בין שתי הדוגמאות האלה. ובהתחלה, בשלב של האימון, נותנים להם סוכר בתור פרס, ביחד עם הריח שהם רוצים לאלף אותם. בדיוק כמו בכלבים, שמאלפים כלבים לזהות ריח מסוים, זו אותה שיטה בדיוק. נותנים להם אוכל כשמשייכים את זה לריח שרוצים שהם ילמדו לזהות. ואחרי זה נותנים להם דוגמה של ריח של שתן, של עכבר עם סרטן ועכבר בלי סרטן, ורואים אם הם באמת מצליחים לזהות את ההבדל וללכת לנכון. אז תגיד, גם אם אין סוכר. אז תגיד, אז מה החזון? איך בסוף זה יכול יהיה לעזור לנו? איך זה ייראה? אז כמובן עוד לא בבני אדם, כן? זה תנאים של ניסוי מבוקר במעבדה, עם עכברי מעבדה, אבל הרעיון הוא שבהמשך יפתחו ויעשו את זה גם מבני אדם, גם עם חולים אמיתיים, ואז אפשר יהיה לאלף את הנמלים, לזהות את הריח של השתן, למשל שתן, אבל זה יכול להיות גם דברים אחרים. שתן של חולים, אנשים שיש להם סרטן ואנשים שאין להם סרטן, ואז יבוא עכשיו נבדק חדש, אנחנו לא יודעים, יש לו או אין לו סרטן, ובעזרת, ייקחו פשוט דגימת שתן, והנמלים ידעו להגיד, להבדיל בין זה, בין הדוגמה, להגיד אם הדוגמה הזו של הבן אדם החדש, האם היא דומה לדוגמאות של אנשים שאנחנו יודעים שיש להם סרטן, או שהיא דווקא דומה לדוגמאות של אנשים שאנחנו יודעים שאין להם סרטן, ואז הוא כנראה שמדובר. אבל תגיד, אם אני צריך לתת בדיקת שתן בשביל זה, אז מה זה משנה? אני מקום אחר עשיתי משהו בשביל לעשות בדיקה. אני כבר אתן בדיקת דם וידעו אם יש לי סרטן. איך הנמלים הועילו לי? תראה, נכון היום אין בדיקת שתן שמזהה ככה את כל סוגי הסרטן. בסדר, אבל יעשו לי בדיקת דם, אתה יודע, קצת דקירה לא נעימה, אבל... גם בדיקת דם להרבה סוגים של סרטן, אתה לא מזהה כל כך בקלות על ידי בדיקת דם. כלומר, יש כאן משהו הרבה יותר מורכב, שאנחנו לא יודעים לשים עליו את האצבע, מה בדיוק בשתן או בדם מזהה את הסרטן. כמובן שאפשר לעשות את זה, אבל הרעיון הוא שהנמלים עושות את העבודה הקשה הזאת בשבילנו, וגם זה יהיה מאוד זול וקל. במקום מכשור מתקדם ועלויות של מעבדה, אתה פשוט צריך להחזיק במרפאה קופסה של נמלים, אוקיי? ואתה נותן להם להריח את הדוגמאות, והם יגידו אם יש סרטן או אין סרטן. אז מבחינת העלות והקלות, יהיה הרבה יותר קל, נוכל לעשות הרבה יותר בדיקות, נוכל להבחן יותר מקרים של סרטן יותר מוקדם, וזה ישפר את את היכולת שלנו לטפל, כמובן. תאמר לנו כמה דברים על חוש הריח של הנמלים. לכאורה זה לא אינטואיטיבי, אתה אומר. חשבת שיש להם איזה חוש... למה נמלים בעצם? כן, למה נמלים? או מה העניין של חוש הריח? כמו שאמרתי, עשו את זה בעבר עם כלבים, שכלבים אנחנו יודעים, אנחנו מעריכים... כן, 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 מדבר עם חוש הריח של הנמלים, מה הופך, איך היא משתמשת בו? אז אם אתה רוצה ללכת לחרקים, אז יש המון, יש מיליון מינים שונים של חרקים, למה דווקא נמלים? אז אנחנו חושבים שהנמלים, יש את חוש הריח הכי מפותח מכל החרקים, למה? בגלל שהם, כל החרקים משתמשים בפרומונים, בריחות כדי לתקשר, אבל נמלים, בגלל שהם חברתיות, הם צריכות אוצר מילים יותר עשיר. ולכן הם בעצם צריכות להיות מסוגלות לקלוט הרבה מאוד ריחות שונים, הרבה מאוד פרומונים שונים, ולכן יש להם יותר גנים של מערכת, בעצם היום במעבדה שלי, אנחנו חוקרים את מסתכלים על הגנום של הנמלה, ואנחנו רואים שיש כמות יותר גדולה של גנים שקשורים לחוש הריח, ולכן אנחנו חושבים שבעצם יש להם יכולת חוש ריח יותר משוכלל ומפותח מכל שאר החרקים שנחקרו במובן. ההתמצאות שלהם במרחב, כשאתה רואה את הטור נמלים עליה הולך, והנמלה תמיד יודעת לאן להגיע, זה כן. הסונר שלהם הוא חוש הריח? זאת אומרת, הם באמצעות הריח? זה פרומון השביל. השביל בעצם שאנחנו רואים הוא מסומן בפרומון. חומר כימי שאנחנו לא יכולים לראות או להריח, אבל הנמלים מריחות אותו, ולפי זה הם יודעות לעקוב אחרי השביל. ויש עוד 1,000 סוגים שונים אחרים של פרומונים, כן. שמתקשרים כל מיני דברים, ולכן יש להם בעצם את המערכת היותר משוכללת הזאת. שמע, זה מרתק. עולם הנמלים, ובמיוחד הגילוי הזה של החוקרים בצרפת, דוקטור אייל פרימן. תודה רבה על השיחה, תודה שבאת. בשמחה, תודה רבה. דיברנו קודם על המלחמה באוקראינה, על טנקים, יש למלחמה הזאת גם אפקט אחר לגמרי. הוא קשור בסופו של דבר לבגט הצרפתי, אולי אחד הדברים היקרים ביותר לליבם של הצרפתים. השבוע יצאו בצרפת האופים לרחובות במחאה
על מחירי החשמל שזינקו בעקבות אותה מלחמה. בני נביא עם הסיפור הזה. לבושים בסינר ומצוידים בבגט חם. בעלי המאפיות והבולונג'רי יצאו השבוע להזהיר את הצרפתים שהמאכל הלאומי שלהם בסכנה. Of French bakers, boulangers have descended on Paris today from all across the country. האינפלציה, עליית מחיר החשמל ועליית מחירי המוצרים לא מפסיקות להקות בצרפת, ועכשיו בעלי המאפיות הם שמתמודדים עם השאלה, האם להעלות את מחיר הבגט או להתחיל לפטר עובדים. Oui, je licencie deux personnes, mon pâtissier et ma vendeuse. Alors que ils ont une vie également, ils ont des prêts, ils ont une vie tout simplement comme tout à chacun. בעיירה פומוז שמחוץ לפריז, הבולונג'רי של פסקל כבר מזמן חלק מהנוף, אבל עכשיו מפעל חייו בסכנה. חשבון החשמל שילש את עצמו בנובמבר, המשיך לעלות בדצמבר, וינואר כנראה יהיה כמעט בלתי אפשרי לשלם, ולכן פסקל החליט להצטרף למחאה. J'ai jamais manifesté de ma vie, pour la première fois de ma vie je vais manifester. Nous ce qu'on demande c'est des tarifs bloqués. pas des aides mais un tarif bloqué. הממשלה הצרפתית הכריזה על חבילת סיוע צנועה אל מול מחירי האנרגיה המאמירים, אבל בציבור האופים אומרים זה ממש לא מספיק. What we are talking about are really small businesses. 80% have fewer than 10 employees. They're solid businesses that have never complained, but they are being hit hard. וכמה מרושעת היא האירוניה. המשבר הזה קורה חודשיים בלבד אחרי שאונסקו הכריזה על הבגט מורשת תרבותית עולמית. Dans ces quelques centimètres de savoir-faire passé de main en main, il y a exactement l'esprit du savoir-faire français. מחוץ לערים בצרפת ישנם מקומות שבהם המאפיות הן בית העסק היחיד, וכעת בעליהן קרועים בין המחיר הגבוה של המאפייה לבין הבגט, שהוא כל כך הרבה יותר מלחם. בעוד יומיים, ה-27 בינואר, יציין העולם את יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. במובן הזה, אנחנו רוצים לדבר על מחקר חדש ומעניין שמתפרסם כאן אצלנו, איתך, פרופסור אוריה שביט, ראש המרכז לחקר יהדות אירופה באוניברסיטת תל אביב. שלום. טוב. אתם מפרסמים מחקר שבודק את המלחמה באנטישמיות. תכף נגיע לזה, בואו נדבר קודם כל על תופעת האנטישמיות. האם אפשר לדבר בשנים האחרונות על עלייה בביטויים, בתקריות, בעמדות האנטישמיות, כן. כמגמה. כן, חד משמעי. יש יותר פגיעות אלימות, יותר פגיעות לא אלימות, פגיעות מילוליות. מה שקורה במערב באופן כללי בשנים האחרונות, זה שהשוליים פולשים למרכז. אז תופעות שפעם היו נחשבות לקיצוניות באופן חריג, היום הן כבר מיינסטרים. בזירה הפוליטית זה לא קרה. יש יותר לגיטימציה לרעיונות שפעם היו מחוץ, באופן מוחלט מחוץ. אני רוצה להראות לך סקר שמבצעת הליגה נגד ההשמצה, ממש בחודש הזה, ינואר 23, לגבי לא התקריות, אלא עמדות של הציבור באמריקה בנוגע לאנטישמיות. הם לקחו רשימה של 20 סטריאוטיפים אנטישמיים, שאלו את הציבור במה הם מאמינים או לא, והנה שיעור האמריקנים שמאמינים בלפחות 6 סטריאוטיפים אנטישמיים לאורך השנים האחרונות, ותראה את העלייה משפל של 11% ב-2019 לעלייה ל-20% ב-2022, אם נוכל לראות כמה דוגמאות, 26% מהנשאלים סבורים שליהודים יש יותר מדי כוח בכלכלה העולמית, 20% סבורים שהיהודים מחזיקים בכוח גדול מדי בארצות הברית, כמעט 40% סבורים שיהודים נאמנים לישראל יותר מאשר ארצות הברית. אז יש עלייה, וגם כמו שאתה אומר, יש יותר לגיטימציה להביע את העמדות האלה. ועכשיו אני רוצה להגיע לדוח שלכם, שבדק בעצם את המרכיבים או את המגמות במלחמה באנטישמיות. כן, וגם זה כבר דבר שקורה כמה שנים. חקיקה, כמעט בכל מדינה מערבית וגם במדינות מחוז, הרבה מאוד מפעלים חינוכיים, הרבה מאוד ארגונים בינלאומיים שפועלים באמת בכל כך הרבה דרכים, שם יש יותר ממה שהיה פעם. חקיקה יותר נוקשה וחיוב של בתי ספר למשל, ללמד על השואה, אבל הדבר הבאמת מרתק בעיניי הוא דווקא מה שקורה במקומות שלא הייתה שם בכלל מודעות, לא הייתה שם ידיעה שהייתה שואה, שאתה רואה היום באפריקה, חינוך. אתה רואה באיחוד האמירויות, שעכשיו הולכים להכניס לימודי שואה כחלק מתוכנית הלימודים. אתה רואה במדינות מזרח אירופה, בולגריה, רומניה,
אתה רואה גם מודעות, גם נכונות, גם התגייסות, שהיא חלק גם, אתה יודע, מהתמודדות עם העבר של המדינות האלה, עבר שהוא לא תמיד פשוט. אז אלה דברים מרשימים בסך הכל. אני רוצה שנראה מה שקורה בייחוד האמירויות. רואי קייס שלנו דיבר ממש עכשיו עם מנהל המוזיאון מעבר תרבויות. בדובאי, הנה הדברים שהוא אומר לרואי קייס. אני לאחרת, מתלם, בעד מה פתחנו מערד הולוקוסט, פי נס חסיס אנטיג'י בסעד פקד תשוף מערד הולוקוסט. يعني لان الحلو في الموضوع ان المعرض هذا موجود في دوله غير اوروبيه في دوله غير امريكيه في دوله غير عن اسرائيل وعندنا ثقافات مختلفه هي معظم الجنسيات سواء كانت العربيه او غير عربيه ما يعرفون عن اسرائيل ما يعرفون عن الهولوكوست ומנגד, דווקא בעולם הישן, גרמניה, מכל המקומות, קבוצת בורוסיה דורטמונד, שאתם מדברים עליה, בדוח הזה יש לה ממש מיזם להנחלת התודעה בדבר... בקשר הזה צריך לציין שבורוסיה דורטמונד הייתה קבוצה, שהאוהדים שלה, האוהדים כביכול שלה, היה בהם גרעין מאוד קשה של אולטרס נאונאצים, והרבה שנים איכשהו התעלמו ממנו, הסתכלו למקומות אחרים, לא רצו להכיר בבעיה, ובשנים האחרונות מכירים בה ומתמודדים איתה. הנה, אנחנו רואים עכשיו, פשוט מקרינים באצטדיון של הקבוצה, את שמות של קורבנות יהודיים מהאזור הזה, וממש מיזם שגם שחקנים אנחנו רואים חתמו על התחייבות להילחם באנטישמיות, זה מגיע גם לשלטים באצטדיון, הנה דברים שאומר מנהל הקבוצה. Für uns bei Borussia Dortmund sind der Einsatz für diese Erinnerung und das Eintreten gegen den heutigen Antisemitismus ein besonderes Anliegen. Gemeinsam mit unseren Mitgliedern, unseren Fans, unseren Mitarbeitern und natürlich unseren Spielerinnen und Spielern sagen wir daher, we remember. כן. הוא היה, כמי שחוקר את הנושא, האם ישראל במדיניותה, ובאופן שבו היא פועלת, עובדת בצורה יעילה במסגרת הצורך להילחם בתופעת האנטישמיות בעולם? לא. לא? לא. למה? לא. קודם כל, באופן כללי, כי כמו בהרבה דברים אחרים, יש פה יותר מדי סוכנויות, יותר מדי אסטרטגיות שגם מתחלפות כל הזמן. אבל אתה יודע, יש, בסוף המאבק הזה הוא מאבק מוסרי לפני הכל. והיכולת שלך לגייס את העולם למאבק הזה ולזיכרון וללימוד הלקחים, תלוי גם באיך שהעולם תופס אותך. אם ישראל כבר שנה מגמגמת, שותקת מול, לעומת פשעים נגד האנושות שנעשים באוקראינה, ברור שהיכולת שלה להסביר כמה זו הייתה טעות שהעולם שתק לפני 75 שנה, היכולת שלה מאוד מתעררת. כי יגידו לך שלא דין השמדת עם בתאי גזים כמו מה שקורה באוקראינה, ויש לישראל אינטרסים ממש ביטחוניים, קיומיים כמעט מול רוסיה. שני הדברים נכונים, ועדיין היית מצפה ומקווה שלמדינת ישראל, ליהודים, יהיה איזשהו סנטימנט בסיסי שאומר כשאנחנו רואים פשעים נגד האנושות, אנחנו לא שותקים. דברים מעניינים בכל מקרה, ודוח, מחקר מאוד מעניין שאתם מוציאים היום. פרופ' אוריה שביט, תודה רבה. תודה רבה. וזהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. את כל התכנים שלנו אפשר למצוא חינם בכאן בוקס, אפליקציה לטלוויזיות חכמות. עכשיו, שני תשדירים בלבד ומיד אחר כך, כותרות חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ', שלום, להתראות.